בתכלס, להכין גיוזה בבית זה כל כך פשוט, שאפילו זלדה יכולה. תראו, בסך הכל מדובר בבצק ומילוי, אז כמה כבר אפשר להסתבך? בואו נתחיל עם הבצק כי הוא יצטרך קצת זמן מנוחה. לקערה גדולה נכניס 250 גרם קמח רב תכליתי ו-150 גרם מים רותחים. השימוש במים רותחים בעיקרון מונע את התפתחות הגלוטן בבצק, ובכך יקל עלינו אחר כך כשנרצה לרדד את הבצק לעטיפות דקות. חשוב לי גם לומר שאין שום דבר רע בשימוש בבצק מוכן וחתוך, אבל חשוב לי יותר שנראה ביחד עד כמה פשוט התהליך של הכנת הבצק בבית, מסך הכל שני מרכיבים מאוד נפוצים. נלוש את הבצק החמים ביד עד שנקבל בצק אחיד ופחות או יותר חלק. הבצק צריך להיות די רך, בערך כמו תנוח האוזן. תרגישו חופשי להוסיף בהדרגה עוד קצת מים או קמח אם אתם מרגישים שהבצק יבש מדי או רטוב מדי. בכל זאת, כל אחד עם תנוח אחר. לבסוף, נקמח את כדור הבצק, נעטוף בניילון נצמת ונניח בצד לשעה. עכשיו נתחיל להכין את המלית, שבשבילה נצטרך כ-200 גרם בשר טחון. אני משתמש בבקר, אבל כל סוג שתרצו יעבוד כאן. ניקח ראש כרוב לבן ונחתוך ממנו חתיכה שנראית כמחצית מכמות הבשר שיש לנו. אם יש לכם כרוב סיני, אפילו טוב יותר. ואם בא לכם להיות אקסטרה, מומלץ להוריד את עמוד השדרה של הכרוב, שנוטה להישאר קשה גם לאחר הבישול. בכל אופן, את הכרוב נתחיל לקצוץ לחתיכות קטנות, ואז נעביר לקערה גדולה. נמליח מעט, ועכשיו נעשה את הדבר הבא. במו ידינו נתחיל לקבצ'ץ' ולמחוץ את הכרוב הקצוץ, ממש לשבור את המבנה שלו. הפעולה הזאת ביחד עם המלח תעשה שני דברים. יתרכך את הכרוב, וגם תוציא ממנו מים עודפים שלא נרצה בתוך הגיוזה. כעת נעבור לטיפול בשער הצמחים. נוסיף שני גבעולי בצל ירוק שקצצנו דק, וכנל שתי פטריות שיטקה שהורדנו להן את הגזע הקשה, פרסנו וקצצנו גם כן. נגרד שתי שיני שום, וגם בערך כמות שווה של ג'ינג'ר טרי. אני חייב לומר שזה עובד הרבה יותר טוב עם ג'ינג'ר כפור. עכשיו נוסיף את הבשר הטחון, ואל החגיגה הזאת נוסיף גם כפית שמן סומסום, שתי כפות סויה, בערך כף של יין שאושינג סיני, לא חובה אם אין לכם, קצת פלפל שחור גרוס ומלח לפי הטעם. באורך קסם נלבש כפפה ונערבב ביד את המלית לאיחוד ופיזור המרכיבים. ממש כדאי כבר בשלב הזה לוודא שטיבלנו כמו שצריך, ברמה שניקח מעט מהמלית ונבשל אותה רגע בנפרד, אפילו במיקרו. אנחנו נרצה שהמלית בשלב הזה תהיה קצת יותר מלוכה ממה שהיינו מעדיפים, מאחר והבצק שלנו לא מטובל בכלל. אם הטיבול בסדר, נכסה בניילון נצמד ונשים במקרר עד שהבצק שלנו יסיים לנוח בעצמו. בזמן שהבצק נח, אני אספר לכם שנכין את הגיוזה, או בשמה הסיני, ג'אוזה, בשלוש דרכים שונות. ג'אוזה מעודה, גיוזה מתוגנת, וגיוזה עם תחרה. אז עכשיו, כשאנחנו מתרגשים מכל סוגי הכיסונים שנכין, נפתח את עטיפת הבצק ונתחיל לחתוך אותו לחתיכות קטנות. אני לא יכול לומר לכם בדיוק לאיזה גודל לחתוך את הבצק, זה מאוד תלוי בגודל הגיוזה שאתם רוצים. במקרה שלי, החתיכות נעות סביב... נייס. סביב ה-19 גרם, ואני ממליץ לא יותר מזה. יש אנשים שאולי יעדיפו לעשות את כל השלב הזה עם מכונת פסטה, אבל יש אנשים בלי מכונת פסטה. לכן נטבול את הבצק בקמח ונפנה לדרך האותנטית, רידוד הבצק במערוך. עם כף היד נמחץ את הגוש ונתחיל ברידוד מעגלי כדי לשמר את הצורה העגולה של הבצק. נתפוס את הבצק בצידו האחד, נרדד עם המערוך מצידו השני, נסובב אותו מעט ונרדד שוב. בעיקרון נחזור על הפעולה עד שנקבל עטיפת גיוזה מספיק דקה ועגולה. שימו לב שרידדתי את הבצק מעט דק יותר בקצוות מאשר במרכז, דבר שיעזור להימנע מבצק קרוע בהמשך. עוד דבר, אם אתם מעדיפים אסתטיקה על פני יעילות, תמיד אפשר לקרוץ את הבצק עם רינג, מה שנותן עיגולים מושלמים, אבל זלדה לא אוהבת לזרוק בצק לפח, אז ככה אנחנו עושים. בכל אופן, נסיים לרדד את כל הבצק ונדאג לקמח היטב שלא ידבק לעצמו. עכשיו מתחיל השלב האומנותי. נביא בחזרה את המלית שהכנו קודם. בעזרת כף, סכין חמה או כל דבר בעצם, נתחיל במלאכה. ניקח קצת מהמלית ונשים אותה בתוך עטיפת הבצק. תנסו לא להגזים בכמות המילוי שאתם שמים, כי הבצק עשוי להיקרה, כמו שאמרנו קודם. אז אחרי שמילאנו, נתחיל לקפל את הגיוזה. אפשר לעשות זאת בכל מיני צורות. למשל הצורה הקלאסית שבדרך כלל רואים היא קיפול המרכז. נקפל את הבצק ונסגור במרכז. אחר כך בעדינות נתחיל לקפל רק צד אחד של הבצק, 3-4 קיפולים לכיוון המרכז. נסיים עם צד ימין ונעבור לצד שמאל. זה דורש קצת עדינות וטכניקה שכמובן עוד לא לגמרי יש לי, אבל לאחר כמה פעמים שעושים את זה קולטים את השיטה. וגם לא משנה מה, גיא עושה את זה טוב יותר. אבל למרות שזה יפה והכל, אין לקיפולים שום השפעה על הטעם. אני לפעמים מעדיף לבחור את השיטה המהירה יותר שהיא, שימו לב, פשוט לתפוס את הבצק בין שני הגודלים ולצבות. ולא משנה אם תבחרו לקפל באחת משתי הצורות האלה, או באחת אחרת בכלל, יש לנו לא מעט כיסונים לקפל, אז בואו נתקדם. כעת, אם יש לכם כמות כיסונים שלא תרצו לאכול ברגע זה, כדאי מאוד לסדר אותם במרווחים על תבנית עם נייר רפייה, ולהכניס למקפיא עד שקפו לגמרי.
כי לאחר שקפו, אפשר פשוט לדחוף אותם לתוך שקית זיפלוק ביחד, בלי החשש שידבקו אחד על השני, ובעצם לשלוף בכל רגע כמה גיוזות שנרצה, ולהכין במקום. אוקיי, רגע לפני שבאמת נתחיל לבשל את הגיוזה, בואו נכין דיפ סופר פשוט וטעים שהולך ככה. נגרד מעט ג'ינג'ר, נוסיף כף סויה, ושלוש כפות חומץ אורז שחור. נערבב, וזה הכל. הדיפ הזה, לצד קצת שמן צ'ילי שהכנו בפרק קודם, ילוו את הגיוזות שלנו בצורה נהדרת. אז כפי שאמרנו קודם, נראה עכשיו שלוש שיטות לבשל את הגיוזות שלנו. הראשונה בהם היא בידוי. ניקח ווק ונרתיח בו מים. על הווק נניח סל ידוי, בתוכו נניח פיסת נייר רפייה, נסדר במרווחים את הכיסונים שהכנו ונסגור במכסה. ולאחר כ-2-3 דקות ידוי, הכיסונים יהיו מוכנים. השיטה השנייה היא השיטה היפנית והיותר נפוצה כשמדובר בגיוזה, והיא טיגון במחבת. ניקח מחבת נונסטיק, נשפוך לתוכה שמן בישול כלשהו, אני אוהב להשתמש בשמן בצל שאני מכין, נחכה שיתחמם ונסדר בתוכה את הכיסונים. ניתן לגיוזה להתאגן זמן מה עד שהתחתית תתחיל להשחי מעט, ואז נוסיף ספלש קטן של מים ונסגור לשתי דקות עידוי. ולאחר מכן נוריד את המכסה ונתאגן עד שנקבל את הקריספיות והצבע שאנחנו רוצים בתחתית הגיוזה. ואם אתם בכלל באקסטרים ורוצים לעוף על הקטע הקריספי, לאותה צורת טיגון כמו שהראינו פה, במקום ספלש מים, נוסיף מיקס של 5 כפות מים ובערך 2 כפיות קמח. תיאורטית, המים יעדו את הגיוזה ויפזרו את הקמח במחבת ובכך ישכים וייצור צורת תחרה יפהפייה. אבל תראו, למען הגילוי נאות, לפעמים השיטה הזאת מתפקששת. גם לי. זה לא מונע מהתחרה שכן יצא להיות קריספית ברמות של קלה. אוקיי, בואו נרגע. אז בואו נסכם רגע. היה לנו בצק, מילוי, עידוי, טיגון ותחרה. אבל נראה לי ששכחתי משהו. לאכול. חברים, תודה שצפיתם בפרק. אם אהבתם, תעשו לייק, תרשמו לערוץ, ונתראה כאן בפעם הבאה. יאללה ביי.